שרירי הירך האחוריים כוללים שלושה שרירים בעלי מוצא משותף מהאגן, מתחברים לשוק תחת הברך, כך שמעורבים בתנועות מפרק הירך והברך. הפציעה לרוב במידה וניסיון להימנע מהנפילה על ידי עיצוב האגן בעזרת שרירים אלו. ניתוק הגיד המשותף של שרירים אלו גורם לפגיעה בתפקוד, כוח מתפרץ ריצה, כאב ואי נוחות בישיבה. הניתוח מבוצע בעזרת עוגנים, אלה ברגים זהירים עם חוטים שמאפשרים בארתרוסקופיה להצמיד את הגידים לעצם. הבחנה של הקרע מתבססת על סיפור החבלה, מיקוד, הכאב ו-MRI המראה תלישה של הגיד מהעצם. לרוב ניתן למשש את הגיד הקרוע תחת האור. בעזרת אולטרסאונד קל לזהות את מקומו וכך להקטין את החתך הניתוחי. פיתחנו שיטה ייחודית בגישה אנדוסקופית. בשיטה אנו חושפים את העצם ממנה הגיד נתלש, מזהים את העצב הסכייתי ושומרים מרחק בטוח ממנו. כל זה מבוצע באמצעות מצלמה דרך פתחים זעירים. מחדירים עוגנים לעצם, ולבסוף חושפים את הגיד בחתך קטן, מעבירים בו את החוטים של העוגנים שהחדרנו לעצם ומצמידים בעזרתם את הגיד לעצם. לאחר הניתוח יש לשמור על הברך בכיפוף למניעת מתח על הגיד המתוקן. הדבר מושג בעזרת מקבע ברך נעול בכיפוף. לנוחיות ניידות אפשר להיעזר בקורקינט שבתמונה. יש להקפיד על פרוטוקול השיקום.